שלום, אני מריה דה לה בוקה דה סנטיאגו דה פרלו, שאתה בטח זוכר מאיזה סרט פורנו ולא זוכר מאיפה. ואני ביל, פשוט כך, ביל. ואנחנו כאן כדי להציג לכם מכשיר מהפכני, חדשני, מוצר מצוין. בכל מקום לא ראיתם את זה. שום מקום אחר חוץ מכאן, על בית הקניות. אתה מאמין לי? לא נראה לי. אתה לא מאמין לי? לא. אז בואו נלך ונראה. בוא נלך. נכון שנמאס לכם להיות נמוכים ולא להגיע לשום מקום גבוה? נכון שנמאס לכם להיות שמנים? נכון, אף פעם אין לכם איפה לשים את המפתחות? את המייל? את הקרוקס? נכון פשוט נמאס לכם? חדש בערוץ הקניות, מקל הקסם. עם מקל הקסם תוכל לעשות אימוני כושר שוב ושוב, וככה לשמור על גזרה חטובה. סוף כל סוף תוכל לראות נורא חשוב ולדייק בהסבריך. הבנתי! חבצלת השרון! תוכלי להגיע למפתן הדלת. מפתן מטומטמת. מפתן? לא חשוב. ויש עוד כל כך הרבה שימושים אחרים. קיסר, משקפיים אופנתיות, מתלה למפתחות, להרהר לעצמך, להרוג את חמודך, או סתם לפוזה, להיות קול וגזעי. אם תתקשרו ממש ברגע זה, תקבלו בנוסף למטה הקסם מקל קסם נוסף, דפי זהב, שלט רחוק, עטב כביסה, נעל קרוקס ואריזה ריקה של הפי היפו, רק אם תתקשרו ממש ברגע זה.